טוב, נו, מה נסגר? סתם כל הסחים שואלים מה עושים בסילבסטר. יאללה, בוא נצא, נגמור עם זה. נצאת מהבית בסילבסטר. התפלפת או מה? מה נהיית לי כבד? פעם אהבת את זה. בסדר, ירד לי. מה, שוב לחכות בגשם שעתיים לשולחן בפורט? עוד פעם סטורי עם אשטג, התחלנו. עדיף מאוד בינג' על תיאוריית העולם השטוח, לא? טוב מאוד, בקטנה, מודניק. יש! אתה הרגשת ש... כבר דיברנו על זה.